כמה בוחרים בחיפה יש לימינה, לדעתך? בטוח, אמא. יש לי יום, יום חג, הללויה. אני אגיד לך סוד, אין חיפאי שביקר בבעיים. זה כאילו מהדברים האלה שהם בעיר ואתה לא מודע לזה. אני נולדתי בחיפה. איך אומרים, חיפה או חיפה? אתה רוצה שאני אברר את זה עם מקור מוסמך? לא נולדת בחול אבל? לא, זאת כוזבה. כוזבה? כוזבה. תשאלי את אבא. אין מילה כזאת. תהיה. כוזבה, זרימי איתי. אתה יודע מה יקרה בסוף אבל עם כוזבה? נו? מתנחלים יקראו ככה לבת העשירית שלהם. אה, עטרה, הודיה. אתה יודע, מצדה כוזבה. זאת כוזבה. מי שיקרא לבת שלו כוזבה יצביע סמוטריץ'. אוקיי, אז... יכול להיות שאם נתניהו היה מקים את ממשלת האחדות ואומר את בנט תשאירו אחראי על הקורונה, אז היום לא הייתה קורונה, אבל גם לא הייתה לך קריירה פוליטית? אני מאמין שהייתי מנהל בצורה הרבה יותר טובה את הקורונה. אבל לא הייתה שורד פוליטית, כי נתניהו היה מקבל את הקרדיט על המלחמה בקורונה. אבל אולי היו חיים עוד כמה אלפי ישראלים. אז מה היית עושה היום? פוליטיקה זה אמצעי, זאת לא המטרה. יש לי דברים יותר נעימים לראות את אוסנת מרק צועק כאן בכנסת. כשאני הייתי חייל בסיירת מטכ"ל, את רואה הכי למעלה את הלוויין הזה. ואנחנו עשינו סנפלינג, כמו שאת רואה אותי, עם חבל עד למטה, עד לפה. זה היה תפקיד חייך, השר הביטחון הזה? אני מתכוון להנהיג את מדינת ישראל כולה. מתי? עכשיו. אתה עוקב אחרי הסקרים, יש לך איזושהי אינדיקציה, אתה רוצה לשתף אותנו, אתה מתייעץ עם מתקשרות. יש לי בעיה כפוליטיקאי לנטור טינה, אז הצוות שלי מזכיר לי, אתה צריך לכעוס עליו, אחרת אני לא אכעס, זה לא טוב, צריך זיכרון. אגיד, הוא דפק אותי לפני 20 שנה אז בישיבת המרכז, כי... אז הם מזכירים לי, אתה צריך לכעוס עליו, כי... לכן אין לכם ישיבות מרכז למעשה. למעשה. תבין אותי. מי יודע מה זה? המנזר? יפה, מנזר השתקנים. וזה כמובן לטרון. כשאנחנו נוסעים לירושלים מתל אביב, ולטרון זה מצד ימין שלנו, תביני שכביש אחד, הכביש הראשי של מדינת ישראל, הוא עובר בשטחים כבושים. ידעת את זה? כן. אוקיי, יפה. אני חיה את הכיבוש. אלה שמאוד קשה להם עם זה, שירדו מהאוטו, יעקפו את לטרון, יבואו מימין ואז יחזרו לאוטו כדי לא להיות בשטח כבוש. אתה מאמין ברוטציה? לא מלכתחילה, זה לא דבר נפלא, אבל בפוליטיקה עושים הרבה פעמים דברים שהם לא מושלמים כדי להתקדם. שכנעתי אותך. יש לי הרבה חומר למחשבה. תודה רבה, נפתלי בנט. תודה.